אוף, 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 אני שמן, אוף, מה אני עושה? עוד רגע קיץ ואני לא יודע מה לעשות. אני יודע. ברטלטיקס. ברטלטיקס, איך אפשר לעזור? שמע אחי, עוד רגע קיץ ואני חייב להתחתב. אני לא יודע מה לעשות. באמת, אני כאילו מרגיש שאני שמן וחבל. עוד רגע קיץ. מעולה. הגעת למקום הנכון. אבל איך בדיוק תעזור לי? אל תדאג, יש לנו את כל הסודות ואת כל הטיפים שיעזור לך להשיג את המטרה בכלום זמן. הבנתי אותך. יאללה, סגור, יש. תודה רבה, יאח. תזכור, שמן היום, חטוב מחר. אז מה קורה אנשים? ברוכים הבאים לעוד סרטון של ברטלטיקס. אם אתם עדיין לא רשומים, זה בדיוק הזמן עכשיו לעשות סאב. תעשו לייק לסרטון. כי היום, מי שעדיין לא הבין, אנחנו הולכים לדבר על חיטוב, מה זה חיטוב, איך להתחתב, ובנוסף אני אתן לכם את 5 טיפים שלי אישית עזרו בשביל להיכנס לחיטוב ולראות תוצאות. אז יאללה חבר'ה, בואו נתחיל. אז מה זה בעצם חיטוב? חיטוב זה מצב שבו אנו מנסים לרדת באחוז שומן, לרדת במשקל, וכל זה כדי שיראו את השרירים שלנו ואת הקוביות לקראת הקיץ. הרבה מכם כבר בטח יודעים מה זה חיטוב, אבל הרבה מכם גם בטח לא יודעים איך להיכנס לחיטוב, ומה הדרך הנכונה להיכנס לחיטוב. אז הדבר הכי חשוב, והנה הטיפ מספר 1 ממני אליכם, זה בשביל להתחיל חיטוב, צריך להיות במאזן קלורי שלילי. מה זה בעצם מאזן קלורי שלילי? מאזן קלורי שלילי זה בעצם מצב שבו אנחנו אוכלים פחות קלוריות ממה שאנחנו שורפים. כל אחד מאיתנו במהלך היום שורף כמות מסוימת של קלוריות מעבר לאימונים שלנו. והנה, מצב שבו אתם עכשיו יושבים או שוכבים על המיטה ורואים את הסרטון הזה, אתם בעצם גם שורפים קלוריות. לדבר הזה קוראים BMR, Basic Metabolic Rate. ואם אי פעם תרצו לגלות בערך כמה אתם שורפים במהלך היום, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לגוגל, לרשום מחשבון BMR, וזה בערך יחשב לכם את הכמות קלוריות שאתם שורפים במהלך היום, במנוחה. בנוסף, יש גם מחשבון קלוריות בגוגל, שדווקא גם אני השתמשתי בו, והמטרה של המחשבון הזה הוא לחשב על פי הנתונים שהוא מבקש מכם את הכמות קלוריות שאתם צריכים להכניס לגוף כדי להתחיל חיטוב או מסה. שימו לב למשהו נורא חשוב. חיטוב עושים בהדרגתיות, אוכלים 300 קלוריות פחות בהתחלה, ועם הזמן אפשר להגביר את זה. כל המטרה שלנו בחיטוב זה לרדת באחוז שומן ולא לאבד מסת שריר. אבל היי, ואם אני אתחיל לעשות ריצות, ואם אני אתאמן ממש חזק, האם אני ארד במשקל? אז הכל בסופו של דבר, כמו שכבר אמרתי, תלוי במאזן הקלורי שלילי שלנו. כי לא משנה עד כמה חזק אתם תתאמנו, אבל אם תאכלו יותר ממה שאתם שורפים במהלך היום, אתם לא תיכנסו לחיטוב, ואתם לא תרדו במשקל, ואתם לא תרדו באחוז שומן, ולכן זה לא יחשב כחיטוב. לסיכום, הדבר הכי חשוב בשביל להתחיל חיטוב זה מאזן קלורי שלילי. תזכרו את זה, מאזן קלורי שלילי. טיפ מספר 2, וגם זה משהו שממש עזר לי בשביל להיות במאזן קלורי שלילי, זה להתחיל לזוז יותר במהלך היום, פלוס אימוני היט. תדעו לכם שבשביל לייצר מאזן קלורי שלילי, לא באמת חייב לאכול פחות. אתם יכולים לאכול את אותה כמות של קלוריות, אבל בתמורה, לזוז יותר במהלך היום, או לבצע אימוני היט, וככה אתם מייצרים בעצמכם את המאזן הקלורי שלילי. לי אישית זה עזר ממש, כי אז אפשרתי לעצמי לאכול את אותה כמות של קלוריות, פשוט התחלתי לזוז יותר. כמו שכבר סיפרתי לכם, התחלתי לעשות 20 דקות הליכה בבוקר, רבע שעה הליכה לפני האימון, ובימים שהיה לי זמן, עשיתי גם 15 דקות הליכה אחרי אימון. ובנוסף, בימי מנוחה, הייתי עושה אימוני היט. מה זה בעצם היט? היט זה High Intensity Interval Training. בעצם אימון אינטרוולים
אימון אירובי בעצימות מאוד מאוד גבוהה. זה לא בהכרח שורף יותר קלוריות, אבל מה שכן, זה באמת חוסך בזמנים. ודוגמה לאימון היט שאני מבצע עד היום, זה דקה ריצה קלה ועד 30 שניות ספרינט, עד שאני לא יכול לרוץ יותר. ובדרך כלל אני מחזיק עד סביבות ה3-4 קילומטר, משהו כזה, שזה נחמד. הדבר השלישי, וגם זה ממש עזר לי בחיטוב, זה להוריד את כל המתוקים והדברים משמינים. עכשיו אם אנחנו בתכלס מדברים, מה זה דברים משמינים? אני אגיד לכם את האמת, בכל העניין של התזונה, אין שחור ולבן. זה שוק מאוד מאוד אפור. זה לא שאם תאכלו עכשיו פרוסת לחם או שוקולד, אתם ישר תשמינו. לא, זה לא עובד ככה. יש גבול לכל דבר. ולכן זה בסדר מדי פעם לאכול את הדברים האלה. אבל מה הבעיה בדברים האלה? שיש להם הרבה קלוריות בערך התזונתי שלהם. ולכן המטרה שלנו בסופו של דבר להימנע מהם. להימנע מהדברים האלה. ולהגיד לכם את האמת, אני לא מצפה מאף אחד שעכשיו מתחיל חיטוב להוריד את כל הדברים המשמינים ואת כל הדברים המתוקים, כי זה לא המטרה. אנחנו רוצים הדרגתיות לכל דבר. ואנחנו רוצים להיות בחיטוב לאורך זמן מסוים כדי להשיג את המטרה, ולא לעשות חיטוב לשבוע ולהישבר ממנו. לא, זה לא המטרה שלנו. אז אם אתם אחד מהאנשים האלה שהשגרת יום שלהם בנויה מדברים מתוקים, שוקולדים, כל הדברים האלה, קולות, ספרייטים, פנטות, אז זה בסדר, אבל לאט לאט המטרה שלנו זה להוריד את הדברים האלה. אנחנו לא רוצים את הדברים האלה. וככה מתחילים חיטוב. תזכרו, לא משנה מה אתם אוכלים, העיקר להיות במאזן קלורי שלילי. זאת אומרת שגם אם אתם אכלתם עכשיו את השוקולד הזה, אבל אתם עדיין במאזן קלורי שלילי, הכל בסדר. אבל איפה הבעיה? הבעיה היא ברגע שאתם מגזימים ומסיימים פקט שלם של שוקולד ועוד שותים קולה עם זה, שם זה בדיוק הקטע. זה מקשה עליכם להיות במאזן קלורי שלילי, ולכן אתם במאזן קלורי חיובי ומשמינים את זה. לסיכום, זה לא יהרוג אתכם לאכול את כל הדברים המתוקים, הג'אנקים, כמו שאנחנו אומרים. זה בסדר, אבל תזכרו להיות במאזן קלורי שלילי. והסיבה ללמה אני אומר להימנע מהם, זה כי הערך שלהם בקלוריות הוא מאוד מאוד גבוה, וזה מקשה עלינו להיות בחיטוב. שימו לב לזה. הדבר הרביעי שממש עזר לי בלרדת במשקל, זה ירידה בצריכת הפחמימות. אבל שלא תטעו, פחמימות זה נורא חשוב. זה האנרגיה שלנו, ואני מקווה מאוד שאתם לא תפסיקו לגמרי לאכול פחמימות, כי אז אתם לא תצליחו להתקיים ביום יום. מה שכן, אבל יש הרבה מאוד מאכלים שגם בריאים וגם דלי קלוריות, ויש בהם המון פחמימות. אני אישית החלטתי לאכול פחות מאכלים כמו אורס, פתיתים, תפוח אדמה, פסטות וכל הדברים האלה, ובמקום החלפתי את הכל בסלטים. סלטים שבנויים מ2-5 סגנונים שונים של ירקות יביאו לכם את האנרגיה. בנוסף, הגוף שלנו נורא חכם, ואם הוא יראה ירידה בכמות הפחמימות בגוף, הוא יתחיל להשתמש יותר בשומן כדלק מטאבולי. וזה בדיוק המטרה שלנו, לשרוף שומנים. תזכרו שהמאגר האנרגיה הכי גדול בגוף שלנו זה השומנים. וגם אם נאכל פחות פחמימות במהלך היום, אז זה בסדר, לא יקרה לנו כלום. הגוף שלנו ההפך ישתמש יותר בשומנים, וזה בדיוק המטרה. אולי נהיה טיפה עייפים, טיפה רעבים, אבל ככל שנעשה את זה יותר ויותר, אנחנו נתרגל לזה. ותמיד תזכרו את המושג הדרגתיות, ולא לקפוץ ישר למשהו גדול. הדבר האחרון, ונראה לי הדבר שהכי underrated כשאנחנו מנסים לרדת במשקל, זה לעקוב אחרי התוצאות, לצלם את הכל, לתעד את הכל, ולעקוב אחרי המשקל. תבחרו עכשיו מקום אחד בבית, וכל חודש תעשו משם סרטון. תצלמו את עצמכם, כל פעם, מהצדדים, מקדימה, מהגב, ותעקבו אחרי הסרטונים האלה. תסתכלו, תחזרו עליהם, ואתם תראו שעם הזמן אתם תתחילו לראות תוצאות, וזה מה זה ישמח אתכם. ובנוסף, תתחילו לעקוב אחרי המשקל. קמים בבוקר, הולכים לשירותים, מצחצחים שיניים, ואז עולים על המשקל. תרשמו אפילו את המשקל שלכם על איזשהו דף, ועם הזמן אתם תראו את התוצאות, ואתם תתחילו לרדת במשקל, וזה מה זה ישמח אתכם, וזה בדיוק מה שקרה לי. תזכרו שכל העניין של החיטוב לוקח זמן. תהיו סבלניים, תיקחו את הזמן שלכם וזה בסדר, ואני מבטיח לכם שעם הזמן, אם תעשו את כל מה שאמרתי לכם, אתם תראו תוצאות. ואם יש לכם עוד שאלות, אתם כמובן מוזמנים לרשום כאן בתגובות את כל מה שאתם רוצים, ואני אנסה לענות. ובנוסף, אתם יכולים לרשום לנו בפרטי באינסטגרם, וגם שם אנחנו נחזור אליכם.
כן חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון הזה. אם אהבתם, באמת, שימו לייק, שימו סאב, ואנחנו נפגש פעם הבאה. יאללה חבר'ה, פיס, פיס.